זיכרון ילדות. חלק מהילדות שלי ביליתי כאן, במגרש הכדורגל המיתולוגי של אינטר. וכאן הייתי מגיע בימי חול לראות את אימוני קבוצת הכדורגל של ביתר ירושלים, אבל בעיקר בימות שבת. הייתי מגיע מהחלק הצפוני של העיר. הייתי חולף בדרכי על פני שכונת נחלת שיבה. אחרי זה חוצה את גן העצמאות שרואים אותו כאן בצורה בולטת, ירוק לגמרי, פאה ירוקה בלב ירושלים. הייתי חוצה את רחוב הגרון, עובר ליד בניין הקונסוליה האמריקאית של היום, רואים את דגל ארצות הברית מתנוסס כאן, ועובר בסמטה הצרה שלמעשה מחברת בין רחוב הגרון, גן העצמאות, לבין חומת אינקה, חומת מגרש אינקה. הוא מגיע אל שער הכניסה המרכזי העיקרי לאצטדיון הכדורגל של ביתר ירושלים במגרש אינקה המיתולוגי. וכאן בחלק הצפוני של החומה, שהיא כרגע פרוצה לגמרי, השאירו בה קטע קטן כדי להיזכר בימים של אז, כאן היה השער המרכזי. אני זוכר שהייתי ילד קטן, היה אז אפשר להיכנס למגרש ביחד עם מבוגר שיש לו כרטיס. הייתי ככה מבקש מכל מיני זרים מבוגרים שהיה להם כרטיסים, ומבקש מהם להכניס אותי, להתלוות אליהם. היו מחבקים אותי כמו אב ובן, והייתי נכנס אל המגרש. מאוחר יותר שבגרתי כבר לא יכלו להכניס אותי, לא הייתי ילד, הייתי נער, הייתי צריך בעצמי להיכנס. לעתים הייתי מטפס על החומה עם כל הירושלמים, ולעתים הייתי מצליח להיכנס ולראות את המגרש. ומה הייתי רואה? לא את שכונת כתר דוד המפוארת כפי שאנחנו רואים אותה היום, אלא את המגרש הירוק באמצע, איפה שהיום הגן. לעתים הוא לא היה כל כך ירוק, בחורף הוא היה מלא שלוליות. ומשני צידיו, בצידו הצפוני טריבונה מעץ, ובצידו הדרומי טריבונה מאבן. אני הייתי נוהג לשבת ביחד עם המשוגעים, תחת מרכאות אני שם אותם, בטריבונה מעץ. הייתי עולה על הטריבונה, ומכאן הייתי צופה במשחק הכדורגל. במשחקי הכדורגל, ביתר ירושלים נגד מכבי תל אביב, ביתר ירושלים נגד מכבי נתניה, דרבי עירוני, ביתר ירושלים נגד הפועל ירושלים. ובילדותי אני זוכר את בלם הקבוצה אודי חמודי, אודי רובוביץ', או את החלוץ המיתולוגי ארצי בן יעקב. היינו עובדים ביציע, מתרוממים וצועקים ארצי דיו, דיו, דיו ארצי. וכמובן הנער מממילה אורי מלמיליאן, כל תפוח מלמיליאן היו אומרים בשוק. וכאן היינו רואים אותו מקדרר, מוסר, מבקיע. מאוחר יותר הכל עבר לאצטדיון טדי, וגם הכוכבים עברו לשם. וכאן מה נשאר? רק זיכרונות. אבל בזיכרוני אני זוכר עוד דבר אחד, שהיינו יושבים בטריבונה, היינו מקנאים באותם אל מכובדים שהיו יושבים במקום שאנחנו עכשיו עומדים, במרפסת של מגדל אינקה. ומכאן למעלה, בזווית הזו, היו מסתכלים לא על הגינה הזו, היפה והמכובדת, אלא על המשחק של ביתר ירושלים. זו הייתה חוויה. אלה היו ימי ילדות.